שוב התחילה מלחמה, ואני מזמין אתכם לדלג על מהדורת חדשות אחת, כי בתכלס הם סתם חוזרים שם עכשיו שוב ושוב על אותם דברים, ולהצטרף אליי למסע קצר, בו אנחנו נגלה איזה תובנות על משמעות החיים אנחנו יכולים להבין מתוך הכאוס והכאב הזה של המלחמה. אז בואו נתחיל את המסע ותדמיינו איתי רגע לוחם שעומד בשדה הקרב, שנייה לפני שהמלחמה מתחילה. הנשק שלו מוכן, הוא כבר עבר את ההכשרה שלו, הוא מאמין בצדק של הצד שלו, הוא אפילו מוכן להקריב את החיים שלו. אבל אז, ברגע אחד, משהו נסדק. הוא מסתכל קדימה, פתאום הוא רואה דרך הערפל של המלחמה. הוא רואה את חוסר ההיגיון, הוא רואה את הזוועה ואת האימה של המלחמה. וכל הכוח שהיה לו נעלם. הידיים שהיו יציבות מתחילות לרעוד, וכלי הנשק שלו מחליק לו מהידיים ונופל לבוץ. והוא כמעט קורס. הוא מעדיף עכשיו לוותר על הכל, על התפקיד שלו, על הכבוד שלו, על העתיד שלו, רק כדי לא להיות יותר חלק מהמכונה הזאת של המלחמה. הוא עומד שם ופשוט לא יכול להמשיך. השבירה הזאת זה רגע שבן אדם שואל את אחת מהשאלות הקיומיות הכי קשות שהוא יכול לשאול את עצמו בזמן מלחמה. למה? והתיאור הזה שיכול להישמע כאילו הוא מתאר חייל מודרני, הוא למעשה הפתיחה של אחד מהטקסטים הכי חשובים, הכי משפיעים והכי עתיקים בתולדות האנושות. הבאגבד גיטה. שירת האלם. הספר הזה הוא הלב של הפילוסופיה ההינדית. הוא מתמצת אלפי שנים של חוכמה לתוך דיאלוג אחד. ומה שהופך אותו למרתק כל כך, זה שהוא מתרחש באמצע שדה קרב. והסיפור שלנו מתחיל ברגע הזה, שהגיבור מחליט שהוא לא יכול יותר. והגיבור הזה שהסיפור קוראים ארג'ונה. וארג'ונה הוא לא סתם לוחם, הוא נסיך, שבגלל סיפור פוליטי ארוך ומלוכלך, נמצא שנייה לפני מלחמת אחים. זה אומר שהוא עוד רגע צריך להילחם בדודים שלו, או בקרובי משפחה אחרים שלו, באנשים שהוא גדל איתם, בלוחמים שהוא הריץ בתור ילד. וזה מצב כל כך קשה ולא נתפס שהוא כמעט נשבר. אבל למזלנו לארג'ונה יש יועץ מאוד מיוחד, שנקרא קרישנה. וקרישנה כאן מסמל את החוכמה של היקום, שבאה לעזור לאדם למצוא משמעות בזמן של טרגדיה אדירה. והדבר המופלא פה זה שהחוכמה של היקום היא לא מנחמת את ארג'ונה, או אומרת לו תברח מהשדה קרב. מה שהיקום אומר לו זה מספיק להתבכיין, תקום ותילחם. ולהזכיר לכם, זה היהלום שבכתר של ספרי הקודש האינדים. ויש פה מתח מאוד מעניין. מצד אחד מדובר מאחת מהתרבויות הכי רוחניות והכי שוחרות שלום בעולם. ומצד שני זה הספר הכי חשוב שלהם. והוא מעודד את הגיבור שלו לקום ולהילחם. אבל למה? האינדים הבינו שכשבן אדם ניצב בפני טרגדיה כל כך נוראית, עד שהוא כמעט קורס, זה בגלל הזום אין שלו, בגלל התמונה החלקית שהוא מסוגל לראות על טבע המציאות. ולצאת רגע החוצה, לקבל פרופורציה שונה, יכול ממש להושיע אותה. ואולי זאת הסיבה שהספר המיליטנטי הזה היה הספר שהציל את החיים של גנדי. כן, מה ששמעתם. בואו נקשיב לאלן ווטס, מצוטט את מה שכתב מהטמה גנדי על הספר הזה, על הבאגבד גיטה. In 1925, Mahatma Gandhi wrote the following words. When disappointment stares me in the face, and all alone I see not one ray of light, I go back to the Bhagavad Gita. I find a verse here and a verse there, and I immediately begin to smile in the midst of overwhelming tragedies. And my life has been full of external tragedies. And if they have left no visible, no indelible scar on me, I owe it all to the teachings of the Bhagavad Gita. אלו היו המילים של גנדי, האיש ששחרר את הודו מהאימפריה הבריטית בלי לראות אפילו כדור אחד. הסמל העולמי של השלום. ואם הייתם שואלים את גנדי, מה הספר שהנחה אותך? מה היה המצפן שלך ברגעים הכי קשים? הוא בלי להסס היה כנראה מצביע על הבאגבד גיטה. וזה נשמע הזוי, נכון? איך בן אדם שהקדיש את החיים שלו לעשיית שלום, מעריץ ספר שמנחה את הלוחם. תרים את הנשק שלך ותילחם כבר. אבל גנדי לא היה טיפש, והוא גם לא היה צבוע. לדעתי מה שהוא הבין זה שהפציפיסט לעולם לא יצליח להביא שלום לעולם. וכן, אני יודע שזרקתי פה פצצה, ואני גם יגיע אליה בהמשך, אבל בינתיים יש לנו משהו חשוב לעשות.
בואו נצלול למהות של הספר הזה שהציל את גנדי. ספר שאפשר להגיד שהוא גם בעצם מדריך הישרדות רוחני לכל מי שמוצא את עצמו באמצע סערה. אז בואו נחזור לסיפור שלנו. ושמה, אחרי שקרישנה אמר לארג'ונה לקום ולהתכונן למלחמה, הוא מתחיל להסביר לו אמיתות על טבע המציאות, שהופכות את הטרגדיה הזאת לפחות נוראית ושמות הכל בפרופורציה אחרת. האמת הראשונה שהגיטה מסבירה היא שההבנה שלנו בבני אדם על חיים ומוות היא מאוד מוגבלת. ולכן מתוך ההבנה המוגבלת והזום אין הזה, אנחנו רואים את המאורעות כאן כטרגדיות. אבל קרישנה אומר לארג'ונה דבר מעניין. אתה מתאבל על מה שאי אפשר להשמיד. ובהמשך הגיטה טוען שהאדם החכם לא מתאבל, לא על המתים ולא על החיים. כי האדם החכם הבין שהאדם כיצור נפרד וסופי זה אשליה. ומי שישתחרר מהאשליה הזאת מבין שהמהות של הבן אדם לא יכולה למות, בגלל שהיא מעולם לא נולדה. כי המהות הזאת היא אותה מהות של היקום כולו, של טבע המציאות. אבל בגלל שאנחנו לא יכולים לתפוס את טבע המציאות עד הסוף, מה שכדאי לנו לדבוק בו זה להגשים את הייעוד שלנו, שזו הנקודה המרכזית שהספר מדבר עליו. בעולם האינדי יש מושג מאוד חשוב שנקרא סווה דרמה. המילה הזאת מורכבת משני חלקים. סווה, הפירוש שלה זה עצמי, ודרמה זה ייעוד. אז אפשר להגיד שהמשמעות של המילה הזאת זה הייעוד העצמי, שלי או שלך. ומה שהפילוסופיה האינדית אומרת זה דבר מאוד מעניין. לכל דבר בעולם יש ייעוד. הייעוד של האש זה לבעור, הייעוד של המים זה לזרום, ואש שלא בוערת היא לא אש פחות טובה, היא לא אש. ואותו דבר לגבינו. לכל בן אדם יש את התמהיל הייחודי שלו, את הכישרונות שלו, את האיכויות שלו, והתפקיד שהמציאות מציבה בפניו. וקרישנה אומר לארג'ונה משפט מטלטל. טוב יותר לעשות את הייעוד שלך בצורה חלקית, מאשר לעשות ייעוד של מישהו אחר בצורה מושלמת. ולמה הוא אמר לו את זה? כי כשארג'ונה הפיל את הקשת שלו לרצפה, הוא פתאום הפך כאילו לפציפיסט, לנזיר, לאיש שלום, אבל בתוך תוכו, בטבע שלו, הוא לוחם. וכשהוא הפיל את הנשק, הוא פשוט הפך לבן אדם שבורח מעצמו. וגם במציאות שלנו היום, המושג הזה, הסוודרמה, הייעוד העצמי שלנו, יכול לעזור לנו למצוא אוריינטציה. הוא מציב בפנינו שאלה, בתוך כל הכאוס הזה, מה התפקיד שרק אני יכול למלא? ומה הדרך שנועדה לי? גם אם היא קשה, גם אם היא לא הדבר הטרנדי לעשות. אבל בשביל להצליח לעשות את הייעוד שלנו עד הסוף, אנחנו צריכים לעבור לדבר על המהות הבאה שהגיטה עוסקת בה, שהיא אולי החשובה מכולן. פעולה בלי מניע. לנו כאנשים הערביים זה קונספט הזוי. לפעול בלי מניע, אנחנו רגילים לעשות כל דבר ביומיום שלנו, כשאנחנו יודעים בדיוק מה השכר שלו, או מה התוצאה שלו. אני הולך לעבוד בשביל התלוש. אני הולך לסופר בשביל למלא את המקרר שלי במצרכים. אני יוצא לבר בשביל לבלות, או בשביל למצוא בחורה. אבל הגיטה הבין שאם כל הפעולות שלי הן רק בשביל תוצאה עתידית, אני בעצם כמעט לא חי בהווה. אני כל הזמן רק משרת את העתיד. ולכן בשביל הגיטה, פעולה בלי מניע היא אחת מהדרכים הטובות ביותר להתחבר לטבע המציאות. וגם ביהדות יש חשיבה דומה. כמו שאמר בעל הסולם, ההופך ברצון נהיה צינור. זה אומר שרצון וצינור לא סתם מורכבים מאותם אותיות. כשבן אדם מפסיק להיות עבד לרצונות שלו, הוא משנה את מבנה האותיות שלו. ואז הוא יכול להפוך להיות צינור שמחובר לעולמות עליונים. וכאן אנחנו מתחברים לשאלה שהיא אולי הכי קשה מכולם. מה מניע אותי? למשל, כשאני מזדעזע מהזוועות שקורות עכשיו בעולם, האם אני עושה את זה כי אני מחובר לרגע הזה, ואני מבין שזה לא הרמוני וזה לא הדבר הנכון לעשות? או שאולי אני עושה את זה כי אני מפחד מסבל, או כי אני מתאהב רוע. ואם התשובה השנייה היא הנכונה, אז החדשות הרעות זה שאני כנראה בעצמי משרת רוע וסבל. כן, זה הפרדוקס הגדול של הפציפיסט, והסיבה שהפציפיסט לעולם לא יצליח להביא שלום לעולם. כי כשאני מפחד או מתאהב רוע, לא השתחררתי ממנו, והוא עוד ינהל אותי. בגלל שאני לא צלול בתפיסה שלי לגביו, אני מופעל רגשית, ואני פועל מתוך מצוקה או מתוך דחייה. ומה זה בעצם אומר? זה אומר שקל לעבוד עליי, קל לעונות אותי. תשימו לב איך לפני שמתרחשות צבאות אצל בני אדם, קודם כל יש בקהילה פחד גדול, יש תיעוב של הרוע
שהוא כמובן נמצא שם בחוץ. וזה מוביל אותנו לקרל יונג, שמתחבר לבגבד גיטה בצורה מדהימה. קרל יונג טוען שיש רודנים, היטלרים וסטלינים בגלל תופעה עמוקה מאוד בטבע האנושות. התופעה הזאת היא חוסר היכולת שלנו להכיל את הצל שלנו, את הצדדים האפלים שמודחקים בתוכנו. אנחנו רוצים להאמין שהרוע הוא שם בחוץ, הוא לא אצלנו. ואז כשמגיעה איזו דמות קריזמטית ומצביעה לנו על איזה רוע כזה, אנחנו מרגישים הקלה פתאום. הנה מישהו אישר לנו שהרוע לא נמצא אצלנו. ואז קל לדמות הזאת גם להפנט אותנו, ולגרום לנו לשרת את אותו הדבר בדיוק, שאנחנו סולדים ומפחדים ממנו. וזאת הסיבה לדעתי שגנדי, האיש שהביא שלום לתת יבשת שלמה, לא היה פציפיסט במובן הסנטימנטלי של המילה. גנדי ידע שהוא לוחם שלום ולוחם חופש, והוא לא עשה את זה כי הוא פחד מרוע. הוא עשה את זה כי זה היה הייעוד שלו בחיים. והספר הזה, הבגבד גיטה, היה כלי שהזכיר לו קודם כל להכניס פרופורציה לתפיסה שלו. לעשות זום אאוט כשהטרגדיות נחתו עליו. והכי חשוב לעמוד כל הזמן על המשמר, ולוודא שהוא לא מתאהב או מפחד ממשהו, מה שהיה מגייס אותו לשורותיו של הרוע. עכשיו, זה משהו שהרבה יותר קל להגיד מאשר לעשות. בחוויה האישית שלי, בתור מישהו שמרגיש גם שהספר הזה הציל את החיים שלו, יותר מפעם אחת, בתור מישהו שמנסה לתרגל את הדבר הזה ביום שלו, זה עבודה קשה ובלתי פוסקת. אני מרגיש שהזוועות והרוע מסביבי כל הזמן מתחדשים ומשתכללים, וקשה לי לא להישאב לסיפורים האלה, ולסנוע או לפחד. זה ממש כאילו אני מנסה לפעול נגד האינסטינקטים שלי. למשל במלחמה הזאת עכשיו מול איראן. אנחנו נלחמים מול דמויות פנאטיות ורדיקליות שמתעללות כבר עשורים במיליוני בני אדם. אנחנו נלחמים מול אנשים שהביאו לעולם כל כך הרבה סבל. אז איך אפשר לא לשנוא אותם? איך אפשר לא לתאב את הרוע הזה? זה כמעט בלתי אנושי. אבל זה תרגיל חשוב, ואני מנסה לעשות אותו לא בצורה פרוגרסיבית של לאהוב את הטרוריסט, את הפרא האציל, או בצורה פציפיסטית של לחבק את האויב, אלא ממקום של עוצמה. אני מנסה לא להכניס שנאה ללב שלי, כי ברגע שזה קורה, אני מרחיק את עצמי מטבע המציאות. ועוד דבר שקורה ברגע הזה, זה שאני נהיה קצת יותר כמו האויב שלי. ועכשיו, זה שאתה לא שונא את האויב שלך, או את הרוע שבו, לא אומר שאתה לא תילחם בו. אתה יכול להילחם באויב שלך בצורה צלולה, אם זה הייעוד שלך בחיים. וכן, זה קצת מצחיק להגיד את זה במדינה שכמעט כולם בה חיילים, או היו חיילים. אבל לדעתי להיות לוחם זה לא הייעוד האמיתי של הרבה מהישראלים, ולכן לדעתי יש כל כך הרבה פוסט-טראומטיים. יש הרבה אנשים שנכנסו לדמות שהם לא היו אמורים לגלם, והם משלמים על זה עד היום מחיר יקר. אבל למי שזה כן הייעוד שלו בחיים, גם לא יש רגעי שבירה. ובואו נחזור רגע לאותה תמונה שהתחלנו איתה, של הלוחם שעומד בשדה הקרב, והקשת שלו מחליקה לו מהידיים לתוך הבוץ. עכשיו, אנחנו מבינים שהשבירה הזאת יכולה להיות גם רגע טוב, רגע שבן אדם מפסיק להיות אוטומט, שמופעל על ידי פחד, שנאה או פקודות, ומתחיל להיות צינור. ומה שהספר האינדי הזה מבקש מאיתנו, זה לא להפסיק להרגיש. והוא בטח לא מבקש מאיתנו להיות אדישים לרוע. הוא מבקש מאיתנו משהו הרבה יותר קשה. להילחם ברוע בלי להזין אותו, בלי לשנוא אותו, או בלי להפוך להיות דומה לו. וזה לדעתי ממש מתמצת את האתגר הכי גדול שלנו בתור ישראלים, בתוך המזרח התיכון, מלא אכזריות. והפרדוקס המעניין כאן, זה שדווקא כשאתה משחרר את השנאה, כמו שתרגלו הלוחמים היפנים, הסמוראים, ברגע הזה אתה הופך ללוחם הכי חזק שיש. לוחם שאי אפשר לשבור אותו. לכן הספר הזה, הבגבד גיטה, הוא ספר שיכול להיות מדריך גם של הלוחם בקרב, וגם של לוחם השלום. ולדעתי, אם נחזור רגע למציאות שלנו, חלק מהפוסט-טראומה של החברה שלנו נובעת מהנקודות שהגיטה מדבר עליהן. ואני חושב שדרך הספר הזה אנחנו נוכל למצוא מרפא לחברה שלנו. אני מקווה שהספר הזה, שהצליח להציל את גנדי, יוכל גם לגעת בחלק מהישראלים, שגם מתמודדים פה עם טרגדיות בלתי פוסקות. אז תשמרו על עצמכם, ונקווה שהכל ייגמר בשלום ובמהירות.